אני נראית ככה כמו תלמידת בית ספר עם התיק הזה. ברוכים הבאים לבלוג מסיום 23, אני חייבת לטוס, השעה כבר 3:32, יאללה, מתחילים. נסעתי לקניון, באתי לאסוף בגדים שבחרתי בשביל קמפיין שאני עושה. אומייגאד, איזה מגניב, זה עשוי מלגו. אשכרה, יואו. מטורף. אני ממש עפה על הבגדים שבחרתי. טוב, מדדתי עוד לוקים ואהבתי ממש הכל, אני אקח את כל זה. יצאתי מהחנות. וואי, איזה תצוגת אופנה יש לנו כאן, מסתדרים בדום. טוב, האמת שהייתי כאן בקניון לזמן ממש קצר, נראה לי שאני עכשיו אלך הביתה. ליטרלי ליד הקניון יש סופר שזה מעולה. רציתי לקנות כאן כמה דברים. האמת שפגשתי כמה מכם בקניון והייתם כאלה חמודים. שמתי לב שיש כאלה שהתביישו. ראיתי כמה מכם שמזהים אותי, כאילו לפעמים אני שמה לב אם נגיד ממש מסתכלים עליי, לא החזקתי את המצלמה באותו רגע. או אם נגיד מחייכים אליי, או לפעמים אני גם שומעת את השם שלי. אז הפעם אמרתי, טוב יאללה מיכל, את לא מתביישת, ואת אומרת להם היי, בקטע כזה שלא יחשבו שאני באה להטריד או משהו. אז אמרתי להם היי, בתקווה שהם באמת צופים, כי יש פעמים שאמרתי היי, הסתבר כאילו שהבן אדם בכלל לא צופה, או כאילו מישהי שממש מתביישת ולא רצתה בכלל כאילו לדבר איתי או משהו כזה. ולמזלי זה לא היה המצב, כי ישר כאילו הם דיברו איתי והצטלמו איתי, אז היה ממש כיף לפגוש אתכם. גם כזה הייתי גאה בעצמי שלא התביישתי לגשת, כאילו להגיד היי, מה קורה? כי הרבה פעמים אני כן מתביישת, אני אומרת יו, רק שאני לא אעשה פדיחה וזה, כמו שקרה לי כבר בעבר. אני מחזיקה תוך כדי צרכים ביד. אני ממש אשמח שאם אתם רואים אותי, לא משנה איפה, אל תתביישו לגשת אליי. אני הכי אשמח לדבר איתכם ולהצטלם איתכם. אגב, מעניין אותי לשמוע אם יצא לכם פעם לפגוש אותי או איזשהו יוצר תוכן אחר, ואם כן, אז מי? וואי, תקשיבו, מזל שהסתכלתי על הרצפה. כמעט דרכתי על הדבר החמוד הזה. תראו איזה שבלול מתוק. והוא הולך באמצע המדרכה. אני חושבת שאני אזיז אותו, כי אי אפשר לראות אותו. מישהו אחר עלול בטעות לדרוך עליו וחס וחלילה למחוץ אותו למוות. כאן אין סכנה, עכשיו הוא נכנס פנימה, הוא מפחד ממני, אבל לפחות עכשיו תוכל לחיות את חייך. חברתי הביתה. איך אני שונאת לצאת מהבית בחורף, כי המזג אוויר כזה לא מזמין. וואי, איך אני תמיד שאני חוזרת הביתה אני שוכחת להוריד את המסכה. פעם אחת נכנסתי לשירותים, שכחתי להוריד את המסכה, הייתי אשכרה ככה עם המסכה על האף והפה בתוך הבית שלי, סבבה? אני בטוחה שזה קרה לעוד מישהו, תגידו לי אם זה קרה לכם גם. אוקיי, אז אני מוכנה עכשיו, בא לי לצלם את הקמפיין שסיפרתי לכם עליו. אגב, הוא עולה לטיקטוק שלי, אז אם אתם רוצים לראות של מי, של מה, אז אתם מוזמנים לעקוב אחריי בטיקטוק, זה יעלה מתישהו בזמן הקרוב. אני אשמח גם שאם תראו את זה, אז תתמכו בי, כי בסופו של דבר זאת הפרנסה שלי. זה קמפיין שאני אהבתי עליו ברמות, וכמו שאתם יודעים, אני באמת לוקחת קמפיינים שאני אוהבת. כאילו, אני לא יודעת אם אתם שמים לב, אני לא עושה הרבה קמפיינים. יצא לי הרבה פעמים לסרב לקמפיינים כי לא אהבתי אותם, כי המותג, כאילו, לא הבנתי מה הקשר אליי, ועוד מלא סיבות. אני חושבת שלהתמסחר זה ממש לא דבר רע, בסופו של דבר זאת הפרנסה שלנו, של כל היוצרי תוכן. אבל אני כן חושבת שכשיוצר תוכן לוקח קמפיין, אז הוא צריך להתאים את זה לעצמו ולקהל שלו, ולקחת משהו שהוא באמת מתחבר אליו, וגם משהו שהוא אשכרה ניסה. אבל בסופו של דבר כל אחד והשיקולים שלו. אני יודעת שיש כאלה יוצרי תוכן שלוקחים קמפיינים שהם כן אוהבים, ויש כאלה שלא, וליטרלי יסכימו על כל דבר שיציעו להם. לא בא לעשות פה שיימינג לאף אחד, שכל אחד יעשה מה שנראה לנכון לו. אני פשוט חושבת שכדאי להיות כמה שיותר ישרים, ואני לא הייתי רוצה חלילה לשקר לכם. בסופו של דבר הנאמנות שיש לנו, זה שאתם נאמנים לי ואני נאמנה לכם, זה מאוד חשוב. לדעתי אמינות זה באמת בין הדברים שהכי חשובים לי בתור יוצרת תוכן. בכל מקרה, כשאתם רואים יוצר תוכן עושה קמפיין, אז תתמכו בו. זאת העבודה שלנו אם אנחנו רוצים להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים. כי יש כאלה פלטפורמות נגיד שלא מביאות שכר קבוע ליוצרי תוכן, נגיד טיק טוק, אינסטגרם, אז הם עושים קמפיינים. ביוטיוב מקבלים שכר על הצפיות
בסרטונים. אני רואה שיש מלא שמשקיעים את הנשמה שלהם ולא מקבלים מספיק הערכה, וזה מבאס, ובגלל זה אני גם מנסה בעצמי לעזור לאותם יוצרי תוכן ולהרים להם. אז אם אתם רואים מישהו שהוא underrated ומגיע לו יותר, וואלה, תפרגנו לו, תעשו איזה שיתוף, תעשו איזה לייק. בהזדמנות זאת, אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, איך אני מקדמת את עצמי תוך כדי הדיבור הזה, אז אתם מוזמנים גם לתמוך בי ולהירשם לערוץ שלי ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. ואני אשמח אם תפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו מעיל ורוד. אתם לא מבינים כמה שזה עוזר, כי יוטיוב ככה מקדם את הוולוגים שלי, ואני ככה אמשיך עוד מלא שנים, אמן, בעזרת השם, להמשיך לייצר לכם תוכן שהוא תוכן חינמי בשבילכם. זה הכל בחינם, אף פעם לא ביקשתי מכם תשלמו לי כסף על זה שאני מעלה לכם סרטונים, לא. ווואלה, אני גאה בעצמי, אני כבר 8 שנים מצליחה לעלות סרטונים ואשכרה לעבוד בזה. אז אלו הלוקים שבחרתי לסרטון, אני עושה כזה סרטון טרנזישן, והאמת שיש כאן שתי חברות בגדים, בוא נראה אם תצליחו לזהות איזה. וגם הלוק שעליי. אז יאללה, בוא נתחיל. אני אראה לכם את המאחורי הקלעים. זה הולך להיות הרקע שלי, וכאן הפלאפון שלי בעצם מצלם אותי בווידאו. אז אני צריכה לסדר את כל הבלגן שעשיתי מאחוריי. ניקי כבר הספיק להגיע הביתה. מה אתה פותח שם? זה המתנה לאימא של סרגי. לנוביגוד. טוב, לא נראה לכם כדי שהיא לא תראה את הוולוג, למרות שלא נראה לי בכלל רואה את הוולוגים שלי. פתאום דווקא את זה היא אומרת, יו, ראיתי את הוולוג הזה של מיכל, אני יודעת מה קנית לי לנוביגוד. האמת שהיא יודעת, כי היא אמרה לי מה לקנות. עכשיו תנחש איזו עוגה אני הולכת להכין. עוגת שמרים. לא. עוגת גבינה. לא. זה לא בדיוק עוגה, אבל זה מאוד דומה. יש לזה שם באנגלית. קייק? לא. בל יוגה. ברץ. בראבו. בראו. טוב, זה כבר אני לא יכול, בראוני. נו כן, בראוני. כל מה שצריך זה רק 3 מצרכים. וואלה. כן. אתה אפילו לא צריך לעזור לי. כן, גם לא התכוונתי. אוקיי, טוב, טוב מפה. את המתכון לקחתי ממישהי באינסטגרם, שאני ממש אוהבת את הסרטוני האוכל שלה. אז לעמוד שלה קוראים שטרודל, זה נראה כזה טוב. כל מה שצריך, נוטלה, אני ליטרלי קניתי את זה עכשיו בסופר. צריך את הנוטלה הקטן, שזה ה-350 גרם. אם לא בא לכם אגב נוטלה, נראה לי שאפשר גם להשתמש בכל ממרח אחר. השחר, חומי, אני לא אוהבת חומי. וואי, מי שבצבא, או מי שהשתחרר לאחרונה מהצבא, צבא. עדיין יש חומי בצבא, כי זה היה בכמויות כשאני הייתי חיילת. אגב, מה אתם מעדיפים? נוטלה או השחר? יו, איך בא לי פשוט ללקק את זה, היא מלא. שכחתי לומר את המשפט הקבוע שלי. מבשלים עם מיכל. אחרי שסיימנו לזה את הצורה, המצרך השני שאנחנו צריכים זה 2 ביצים. ובוא נשבור אותן. זה סי הקליל. מוש מוש! והשלב הבא זה קמח! צריך קמח רגיל לגמרי, לא תופח. חצי כוס קמח. נשים כאן אוי לא, אוי. אל תעשו ככה, זה בטוח. אני תמיד אוהבת ללכלך, לא נורא. אני אנקה. אולי כדאי שאני אנפה את זה? נראה לי שזה חצי, או ששמתי יותר מדי. אני אנפה ליתר ביטחון. לפי חוקי הכשרות, קמחים חייבים בניפוי לפני השימוש. זה אמצעי זהירות יעיל נגד חרקים, תולעים, בדיוק. אז כל מה שנשאר זה... אמא, למה אני מתלכלכת? וואי, מזל שיש לי את הסינר. תערבב הכל ביחד. מרנין חושים, וואו. וואו, ריח כזה של שוקולד. זה נראה עכשיו כמו קצפת שוקולד. אין, בסוף הוולוגמס הזה אני אהיה שפית. מה אתם אומרים? אולי אני אעשה הסבת מקצוע מיוטיוברית לשפית. נכון זה נראה כמו קאקי? זה נראה טוב. כן? לא, לא נראה כמו קאקי. זה נראה כמו מוס. נכון. שלה קרמי שלי ככה. זה כאילו כמו קאקי בשירותים, שכזה נופל. זה בגלל ששמתי יותר מדי קמח, לא נורא, אני מקווה שזה עדיין יצא טעים. השלב הבא, אני צריכה לקחת תבנית, צריך לשמן אותה, ומורחת על הכל, גם בצדדים. אני לוקחת את כל התערובת שלי, ואני שמה אותה בתוך התבנית.
אוי לא, אופס, אהבתי הצידה קצת. אוי לא, הייתי צריכה לקחת תבנית קטנה, כי אין לי פה הרבה בראוניז. אני אקח כף גדולה ואני אשר את זה, שזה יהיה קצת יותר יפה. זה נראה לא רע. איך זה נראה? מיליון דולר. יאה! עכשיו צריך להכניס את זה לטוסטר אובן ל-15 דקות ול-180 מעלות. עד שזה יהיה מוכן, בוא נעשה לנו את פינת הוולוגמס שלנו. הסרטון שהיה בפתיח הקודם של וולוג, הוא ולוג גוגל ישראל, מלא יוטיובריות וארוחה מפנקת. לא מגזימה, בין הוולוגים הכי משמעותיים בשבילי. א', זה בין הוולוגים הראשונים שצילמתי בחיי וגם שעלו לערוץ הראשי שלי. לדעתי זאת גם הפעם הראשונה שפגשתי את רוב היוטיובריות שהיו פעם, וזה היה שוק לראות את כולן, כל כך מרגש, כי אני זוכרת שהייתי בצבא וכאילו היה לי קשה לפגוש אותן, כי אני כל יום הייתי בבסיס. אם אתם זוכרים את כל היוטיובריות של פעם, אם כן, תגידו לי איזה שמות של איזה יוטיובריות אתם זוכרים מפעם. אני מדברת איתכם ממש, כאילו על שנת 2013-2014. ואם אתם רוצים חתיכת נוסטלגיה מטורפת, תראו את הוולוג הזה, אני אשים לכם קישור. גם רואים איך אני נורא מתרגשת, ואני בהלם מהכל. פעם ראשונה שהייתי בגוגל, פעם ראשונה שהיה מפגש גוגל עם יוטיוברים, ושהם הזמינו אותי ואת כולם, ואנחנו היינו בהלם מהכל. אמרתי, מה אני כאילו, למה זה מגיע לי? אני לא הבנתי בכלל איזה כוח יש לי ולאן הגעתי ואיך הגעתי, כאילו איך עשיתי את זה? לא עיכלתי את מה שאני רואה, ומרוב שהתרגשתי גם צילמתי ולוג, ואני גם נראית שם אחרת. דיברתי בצורה כל כך סגורה, הייתי ממש כאילו חישבתי כל מילה שאמרתי, לא ידעתי איך לדבר. עכשיו אני כל כך פורחת מול המצלמה, גם כל היוטיובריות האחרות נראו כל כך שונה, והיום כאילו כולן גלו-אפ מטורף. כאילו גם פעם הן היו יפות, אבל אתם יודעים, משתבחים עם השנים. מי שצדקה, קוראים לה חן האם. תאמינו בעצמכם, במה שאתם עושים עכשיו, ותלכו בלב שלם, לא משנה מה אנשים יגידו, ולא משנה כמה זה נראה לכם מפדח, כי תראו, אני עשיתי את זה למרות כל החששות, ולמרות שהייתי הכי לא מקובלת בבית ספר והיה לי קשה מאוד מבחינה חברתית, הצלחתי, והיום אני בן אדם אחר, ואני מגשימה חלומות שלעולם לא ידעתי שאני אגשים, אז אל תוותרו חברים. אם היו אומרים למיכל של הוולוג הזה, שגוגל יזמינו אותה עוד הרבה פעמים, ושהם יטיסו אותה ללונדון, ושהיא תמשיך ביוטיוב עד עכשיו, ותעבור לגור עם ניקיטה, היא הייתה פשוט צוחקת לכם בפנים. למה אתה נראה כמו ראש ביצה? כי אני עם המגבת הזאת. זאת מגבת שהיא נראה לי מביוטי קר, היא מייבשת את השיער. זה לא בריא לשיער אם אתם מייבשים אותו עם מגבת ופשוט עושים ככה, כי אז אתם כאילו שוברים את השערה ומחלישים אותה. או לתת לשיער להתייבש ככה רגיל, או פשוט לשים איזה חולצה על הראש שזה בד הרבה יותר עדין, או את המגבת העדינה הזאת שהיא פשוט נועדה לייבש את השיער. אתה יודע מה שמתי לב? מה? בגלל שאני מבשלת הרבה, זה בכוונה דרך אגב, כדי שאני לא אשטוף כלים. זהו, אז יוצא שאתה שטף הרבה. זה עובר אליי, כן. אני אמרתי, זהו, ניקיטה יותר לא שף. מעכשיו אני. מה אתה חושב? זה הטריק שלי. אופה. יש איזה ריח של נוטלה. יאללה, תחתוך לזה את הצורה. המעל כמובן קצת יותר קריספי, והמתחת כזה זה רך, וואו. הכנסתי את זה למקרר. כשזה מתקרר, אז זה מתקשה. לחיים. טעים. טעים לטח. וואו, וזה היה סופר קל. אני מקווים שנהניתם מהוולוג. שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו. לך, איך. ביי. אופסי. אופסי. חתיכה קטנה. ביי. לנצח יזכור.